אהלן. סוף כל סוף הצלחנו, אחרי קצת בעיות טכניות. אז קודם כל, נעים מאוד, מי שאני לא מכיר, בואו כנראה בו, נעשה את זה. אני, קוראים שחף, עכשיו אני רוצה להגיע לכמה דברים טכניים. עשינו מיוט לכולם, שאם יש לכם שאלות היום, את תקלידו, בסדר? אמא שלי נמצאת כאן בצד, היא מאוד מחשב, היא תקרא לי את השאלות ואני אגיב. אז זה הדבר הראשון, למה שמנו את כולם במיוט. ודבר שני, אני אציג עוד פעם את כל היוזמה הזאת, כי אחד מהדברים שאני באמת הכי אוהב, באמת, באמת, זה אתכם, את אלעל, אבל את הצוות, את כולם, אתם פשוט מדהימים. זה אחד מהגאוות הכי גדולות שלי, זה היה להצטרף אליכם. וכמו כולם, גם אני עכשיו כאן בין לבין, כי בטח אתם יודעים, אני רוב הזמן בין שחי לעוד כמה מדינות, ועכשיו אני בקיבוץ. ואחד הדברים שעשינו, דיברתי עם מונדי ועם רינת, כל הרעיון היה שניתן לכם לטעום אחד מהמנות שביקשתם במטוס, ועוד כמה מנות שהיו אמורים לעלות על הקו ליפן ועל התפריט החדש לבנקוק. אז אני מבטיח לכם שיהיה כיף, יהיה ים ים ים, גם יהיה גלו גלו גלו, נעשה כיף עם שתייה, עם כל מיני טכניקות. ומה שאני רוצה, יש הרבה אנשים שמצטרפים, אני אנסה, נבשל לאט, נעשה דברים, לא כולם בטח יבשלו, לא כולם בטח יתפסו את הכל מהר, אבל אני שלכם לאט, אז אל תדאגו, אם יש משהו נשאר כאן היום עד 12 בלילה. נעשה את הדברים, כדי שזה יכניס את כולם לתיאבון ולכיף, ותוך כדי, באמת, אם יש לכם את השאלות, אז תכתבו את השאלות, ואז אמא שלי פשוט תגיד את זה, וזה יעבוד הכי טוב. אנחנו עדיין בסדר? כן, מקליטים, מדברים, הכל דבר. הנה, רק שתראו, אתם רואים, אני רגע רוצה להראות לכם משהו על המקרר. אני רוצה להראות לכם על המקרר בבית שלי. הנה, אפילו, של ההורים שלי בקיבוץ, אפילו יש מדבקות של אלעל, וכל זה, נורא גאים, נפלו. חוץ מהזה של המרקולית. יש אימת המרקולית לקנות. טוב, אז אבא שלי הוא הצלם היום, אנחנו כולנו התגייסנו, גם כל הקיבוץ וכל המשפחה, ודבר ראשון שאנחנו הולכים לעשות, המנה הראשונה, זה יהיה מנה שיש לכם בביזנס, מנה של אוף. תעשו כזה, תעשו עם האצבעות, כן, מוכנים, ואנחנו יכולים להתחיל. ומה שאני אעשה, אנחנו נעשה אוף, אני אראה לכם טריק נורא נורא נחמד, של אוף בקפה שחור, אננס ורוטב ברביקיו. נורא נורא קל. רוטב ברביקיו, בסדר? יש לכם זה, יש לכם פה, אננס בקופסת שימורים, ויש לנו קפה שחור. אני אכין קפה שחור דבר ראשון, אז אבא בוא תצרף אליי, יש לנו כאן, ניקח כוס, תראו איזה יואב, פשוט לקחת קפה שחור, נכניס קף אחת, לא תהיה יותר, המים כבר לקחו קודם, אני שם חצי כוס קפה שחור, בסדר? חצי כוס, כמו של הפלחה, אתם את מישהו כותב, משהו יש? בטח, בטח, בטח. אני היום גם אגיד על כשרות, ובמקום טופו, גם נורא נורא נחמד, אם תרצו, אם יש לכם קולורבי, או אם יש לכם קרובית, או יש לכם ברוקולי, גם אפשר לעשות את זה. כל הרעיון זה קפה שחור, אננס וברביקיו. זה יצר לנו למנות של הביזנס. אני צריך לעצור רגע? כן, כי אנחנו צריכים לאשר לכולם את האפשרות להקליט. כי זה לא רק לך, אז אני אנסה תוך כדי לעשות. תוך כדי זה, אנחנו ננסה רגע גם לעשות... אז מה שעשינו, בינתיים זה, קפה שחור, אננס, ברביקיו, ואני אתחיל. אני אעשה את זה קצת יותר, בגלל שאתם היום תוכלו את זה בבית עם כל המשפחה, ויהיה לכם כיף, אז אני אקח גם קצת בצל, בסדר? קצת בצל, לבן, אם יש לכם, לא חובה, שלא עכשיו תרוצו מהר וזה, ושתי שיני שום. שתי שיני שום ובצל זה רק כדי טיפה להכניס את הטעם לכל הדברים, אוקיי? עדיין רואים אותי בזמן שאנחנו עוזר? אני אחתוך את השום ואת הבצל בינתיים. אני לא בטוחה לאשר את ההקלטה. אנחנו נחליט ונחלק זה, מי שאני לא יכול לזה. אתה מקליט. אנחנו מקליטים את זה ואנחנו נשלח אחרי זה את ההקלטה. אז אבא, יאללה, אז עכשיו אנחנו כאן. בצל, קצת קוביות בצל, קצת שום, באמת הכי גס,
כי זה כל כך ריק, כל כך כיף, שיש את הטעם הזה, את הקראנץ'. אז מה שאנחנו עושים? הולכים למחבת, בוא איתי, ניקח מחבת, ונשים קצת שמן, בגלל הבצל והשום. נשים בצל ושום, אתה יכול להישאר ככה, בצל ושום במחבת. זה אחד המלות באמת הכי כיפיות לאכול עם אורז. אחרי זה הכנתי לכם גם אורז, אני אספר גם על עליו, על האורז. זה אחד הדברים היותר, זה כאילו הדבר החם היותר, זה, כל השאר הם יהיו כאלה כלילים ומהירים, אנחנו יכולים ליצור היום 6 מנות, אז תהיו בשבוע, בסדר? תראו, הבצל והשום כאן, רק שזה, לא צריך לי, שלא יתחיל לקבל תיגון, רק טיפה שיתפס השמן על הבצל. אני לוקח עוף, קוביות עוף, כמה שרוצים. קוביות עוף, נשים קצת עוף היום. שיהיה לנו גם לשכנים בקיבוץ, אוקיי? אני שם קפה שחור, אתם זוכרים? קפה שחור על האור. שחף, לא עומדים בקצב, לאט לאט. שאלו על סאונד, מיין האננס, ואני אקח שתיים, שלוש אננס, אני אחתוך אותם לקוביות. אוקיי, אני אשים את האננס, בדיוק. ורוטב ברביקיו, בסדר? לא יראו את המחיר. רוטב ברביקיו, אנחנו שמים שתי כפות, בערך שתי כפות, שתיים, שלוש כפות, ואנחנו נותנים להכל להתבשל ביחד, אוקיי? זה הכל, זה כל הטכניקה, וזה, בזמן שזה התבשל, האוף. שואלים, קפה שחור בלי ישראל למטה? בלי, כמובן, אנחנו קפה שחור, תהיו ישראלים, אל תישתו את זה. מי שרוצה את זה, אל תדאגו, זה ילך טוב מאוד. אבל הקפה, הנה, השארתי את הקצה, את הסוף של הקפה שחור, השארתי למטה. אז יש לנו אננס, קפה שחור, ברביקיו ועוף, הכל מתבשל, אני משאיר את זה פה, ואז תראו איזה קסם, אני מבטיח לכם שיהיה טעים. שלוש קפות ברביקיו, תוציא כוס קפה שחור, בלי למטה, ו... אננס, אני שם בערך חצי כוס מהמים, חצי כוס, אפילו כוס נוצר, ושתיים של כוסות של אננס. אוקיי? אני שם צמחונית, זה במקום עוף, לשים כל ירק קשה. אתם יכולים לשים, כמו שאמרתי, קולורבי, קוביות קולורבי, טופו, קרובית, אתם יכולים קרוב, גם קרוב לשים בפנים, וגם נורא מגניב, כל דבר שאתם רוצים, ומי שרוצה עוד יותר להיות, שיכין את כל הרוטב בלי עוף, ותכף שתראו שהוא יצטמצם, אנחנו עושים קוביות של אבוקדו, גם נורא טועים, אבוקדו עם אננס, קפה שחור. כן, כן, כל בסדר. אוקיי, אנחנו ממשיכים לדבר הבא, ועכשיו נעשה משהו קל כזה, שיהיה לכם לנשנש, זה טריק נורא נחמד, שזה היה צריך לעלות לארוחות בוקר, עם הסנדוויצ'ים החדשים, עשינו קו של הסנדוויץ' במקום הקולבי, וכל הזה, החלפנו לחם, היה אמור לעלות עכשיו פוקאצ'ו חדשות, זה היה משהו נורא מגניב, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים, בזמן הזה שזה, זה משהו נורא קל. אפשר שאנשים יסגרו את הרמקולים? על האש, זה כל הזמן על האש איתנו, אל תדאגו, עוף כמה שאתם רוצים לאכול היום. בזמן שזה על הכל ביחד, אני לוקח תירס. תירס. עם השימורים. סליחה, עם המים שלו. תירס עשות בזמן. מה? בסדר? אני אקח עוד קצת כמה כפות של תירס. אני אקח תחינה. תחינה את המים, לא? תירס, תחינה. תחינה, נדליוש. מים שקצרים. למה תחינה? אוקיי? לפעם הזה שאתם זה, אנחנו פותרים כאן בעיות של הקלטות ובעיות של זה. אז כל מה שאני עושה, תמיד אני אגיד לכם אם אני עושה משהו אחר, מבחינת הבישול של האור. תראו, עדיין זה מתבשל. עדיין הכל מתבשל. ונותן לזה להצטמצם. מה עכשיו? לא, אני עושה אותם על מיוט. אוקיי. אנחנו עושים זה של מיוט? גמרנו? אתה נראה שאתה להישאר בו. תחינה, תירס. שם שליש תחינה מהתירס. אוקיי? זה נורא מגניב, זה טעים עם טוסטים, עם דרסי לסלט, התחינה תירס הזה. אני שם קצת מלח, ומי שרוצה, אני נורא אוהב קורקום. אם יש לכם קורקום בבית,
תשימו טיפה קורקום, תראו ככה, בואו תקרב אבא. אמא, היום אבא בסדר? הוא לא עם המתנה? כן. ותראו, אני לוקח את זה, מי שאחרי זה ילדע את זה, מוכן את הכל. כמה שרוצים, שליש טחינה. אם שואלים כמה טחינה, תיקחו פחית של טחינה, שליש טחינה, ותארגנו עם טיפה קורקום ומלח. תראו איזה טעים זה יוצא. אוקיי. טחנתי את הכל. טחנתי את כל הטחינה טחינה. אתם יכולים לעשות את זה בכל בלנדר או בכל מכשיר ידני, למי שיש. אני יודע שכל היוזמה, לא כי פרסמנו איזה חומרי גלם אנחנו צריכים, אז תראו רגע. לא חומרי גלם, סליחה, מכשירים. יס? יאללה. תחיל הטירס, שיהיה לכם עכשיו, אתם יכולים לשים לאכול את זה עם איזה טוסט, או עם איזה, לשים הלחם, או עם איזה פיטה. פשוט מגניב, תחינה וטירס. אני אוהב נורא לשים על איזה, איזה פלפל חריף ליד, אז נשים איזה אריסה קצת למעלה, שיהיה משהו חריף, אפילו ניתן לזה איזה שמיר וטעים עם זה. אוקיי? ויש לנו טחינה טירס, שאותה אנחנו יכולים אחרי זה, אנחנו יכולים אחר כך לאכול ביחד עם כל הדברים שאנחנו מבשלים. אז יש לנו טחינה טירס, בואו נחזור לעוף. יש לנו את העוף פה. עכשיו הנה, אני ארבב אותו, לא נגעתי בו בכלל מקודם. מתחיל לקבל את הקרמול שלו. אם יש לכם גז יותר חזק מאצלנו, אז ברגע שזה מתחיל להתקרמל, תחכו לי, בסדר? כי הגז שלנו זה עוד בלונים של הקיבוץ. אוקיי, אז... אז עכשיו, ניתנו לי עוד קצת להיות, ואנחנו עוברים למנה הבאה. רוצים לעבור או שאתם יודעים בסדר? תעשו ככה, ככה, ככה עם הידיים. כן? כן. יאללה, בסדר גמור, רק שנלך לאכול כבר. הדבר הבא, אני לא אשתמש באש, כי אחרי זה אנחנו עושים סלט פטרים, אני רוצה לספר על הקו לטוקיו. נסענו לשם, אני חושב, בדצמבר או בינואר. שואלים, בינואר נסענו רק במיץ. מיץ וכמה פרוסות. לקחתי כמה פרוסות, השארתי כמה לקישוט אחר כך, אז מאנואר לקחתי גם את הפרי וגם את המיץ. עכשיו, מבחינת, רוצה לספר לכם על המנה הבאה, היא מנה נורא מגניבה שעשינו אותה לקו ליפן. עשינו ארוחה ישראלית וארוחה יפנית לטיסה. לא תחזור, עד יהיה פה, אני מבטיח לכם, יהיה דבס. אז עד שאנחנו זה, אני רוצה לספר לכם איך היינו עושים שם את הרוטב לסלט אבוקדו, אוקיי? זה, אמנם אנחנו שנייה צריכים רק להרתיח חומץ וסוכר שנייה ביחד, כל השאר הוא בבלנדר, ואני מבטיח לכם שזה אחד הרוטבים היותר טעימים שאכלתם, ותהיו הראשונים, ואז שתהיו בטיסה כבר לטוקיו, אז כבר אתם תדעו הכל. דרך אגב, אני רוב הזמן חי בשנחאי, אז אם אתם באמת באים לטוקיו, אתם חייבים לעצור אצלי בדרך, ואני מבטיח לפני כל כך, בסדר? אז עכשיו, מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים סיר צטן, זה הרוטב לסלט האבוקדו יפני, שהיה אמור להיות בטיסה ליפן, ולא תחזור, אני לא אמשיך להגיד יפן-יפן, שלא נעלה נוסטלגיה וגעגועים, אבל אני לוקח קצת חומץ במחבת, אוקיי? לא הרבה, לא בערך איזה... חמש כפות, בסדר? חמש כפות חומץ. אני לוקח כף אחת סוכר, חום. אוקיי, אני אקח כף וחצי. סוכר חום. ואני צריך להעמיס את זה פשוט. אז אני אשים את זה על האש. יאללה, ואז אז תגידו אם היה שווה לנסיעה הזאת ליפן, וכל מה שעשינו, תגידו אם כל זה היה שווה. בבלנדר, בינתיים, כאן, אני מכין את כל שאר המרכיבים שיש בו. שמנו בצל, אני לוקח חצי בצל לבן. שואלים אם זה משנה איזה חומץ. לא, לא. אחי, מותר לי להגיד משהו, אתם מכירים את התקציבים באלן, בסדר? זה לא היה חומץ ריקה. סתם, אבל זה בינינו, בסדר? סתם לא פתיחה. אבל זה היה חומץ, זה לא היה חומץ ריקה בזה, כי אנחנו יודעים להוציא מכלום הרבה. שמתי בצל,
יש לי ג'ינג'ר, אוקיי? לוקח בעיר סנטימטר של ג'ינג'ר. עוד תשובה. תנותק קצת. בסדר? אוקיי. סליחה, מישהו מתקשר, אנחנו בפלא הזה. ג'ינג'ר, סנטימטר של ג'ינג'ר, אני קצת עם הקליפה, בסדר? כי שתפתי אותו קודם, אם לא שתפתם, אז זה קצת ג'ינג'ר, שם ביחד עם הבצל. אני לוקח סויה, שתי כפות. אני לא עושה הרבה, כי יש לנו שתיים, שתיים וחצי כפות. ועכשיו אנחנו לקחנו רוטב סטירצ'ה. רוטב, כולם מכירים, נכון? אם אין לכם בבית, אתם יכולים לקחת רוטב צ'ילי, כל אחד, אם, לה, אם יש סחוג, אני ממליץ שלא, אבל אם יש את זה כל מחית צ'ילי, אריס, פלפל צ'ומה, יש לנו כאן פלפל צ'ומה רק להראות, פלפל צ'ומה או אריס, או סחוג, אם, אתם, אם אין לכם שום דבר חריף, ואם לא, אז גם אתם יכולים עם פלפל חריף בבית. אני שם קף אחת של רוטב צ'ילי, אם יש לכם סטירצ'ה זה הכי דבסט, אוקיי? אם לא, אפילו אתם יכולים עם רוטב תאילנדי, בסדר? רוטב טייסוס. אני שם קף אחת, ושמן סומסום, שתי כפות. שמן סומסום, שתי כפות. עכשיו, זוכרים את החומץ עם הסוכר? הכל נמס. כל נמס, שם את החומץ עם הסוכר בפנים. ויאללה בלגן. בסדר? נדליק את זה. ניתן לזה להתאחן הכל, הכל, הכל ביחד. אוקיי, זהו. מה שאני עושה, עכשיו תהיו איתי, מה שאני עושה, לוקח את כל הרוטב שיצא, וקצת בגלל הבצל והג'ינג'ר, הוא קצת סמיך כזה. אז אם אתם אוהבים את הטעם, בסדר, אם לא, בגלל שאתם הדבס, אז אני אתן לכם כמו אל משלן, ניקח מסננת לצלחת, ותראו, אני פשוט שם את כל הרוטב האדום של הפלפלים, של הצ'ילי, עם הג'ינג'ר והבצל בצלחת. אוקיי, תראו, נשים את הכל. ואז, אני אקח. קודם כל, העוף עדיין על האש, אוקיי? למי שעוד זה, למי שעוד מחכה, ותכף אנחנו נסיים אותו. אוקיי, שם אותו, לוקח אבוקדו, כמו בטיסה, זה היה צריך להיות בטיסה, ואני אפילו זוכר, זה היה צריך להיות בהמראה מטוקיו. אוקיי? לוקח את החרצן, למי שאין אבוקדו, אני מבטיח להביא לכם מהקיבוץ, בסדר? ניקח את האבוקדו, ניקח אותו, פשוט היום יפה כזה כמו, כמו במטוס, אחד, אבא אתה יכול להתקרב, שיראו, אמא אבא מצלם אותו? כן, תראו, אם אני שם את זה ברוטב, ככה זה התחיל להיות במטוס, אם רינת יש שינויים, אז את קצת צנונית, קצת, אני עושה הכי פועי שיש, נשים קצת צנוניות מסביב, אוקיי? ונשים מעל קצת סומסום שחור, וזה אמנה תל אביב טוקיו, שעוד תחזור, אנחנו נשים קצת גם מרווה, שם שמנו עלי עצות, אבל נשים קצת מרווה עם זה, ו... יש לנו סלט אבוקדו, שהיה אמור להיות, יחזור עוד, ואני מבטיח לכם, תעשו אותו בבית, ואז תריבו על הקו לטוקיו, ברגע שיהיה אותו, אתם תרצו כולם להיות עליו, אוקיי? אז, עכשיו, אני אביא לזה הצידה, נצמצם כאן את הכל, ואז תראו מה עשינו. יש לנו טחינה תירס בינתיים, יש לנו סלט אבוקדו, אוקיי? ועכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות, הולכים לגמור את האוף. אז בואו איתי נגמור את האוף, תסתכלו רגע על המצב שלו, אתם רואים? הוא כבר צומצם, הוא קיבל את כל הטעם של הברביקיו, קפה שחור. עכשיו אני רוצה לתת לכם טיפ. ככה שהיינו, שהיינו במטוס, היינו מסיימים את זה ככה.
אוקיי, רגע, יש כאן איזו שיחה שאני צריך להודיע משהו, אז רק שנייה, תמשיכו רגע לראות איך זה מתבשל. כן, אמא, מה? מבקשים שתחזור על המרכיבים. של? של הכל. אוקיי, אז בואו נתחיל עוד פעם. דבר ראשון, יש לנו עוף ואננס מהביזנס קלאס, אתם זוכרים אותו. עוף, אננס, קפה שחור וברביקיו. זה המרכיבים שלו. לא שמנו כלום, שמתי רק בצל ושום, כי עתיד שיהיה לכם קצת יותר טעים ממבנדוס. תכף אנחנו נסיים את זה. דבר שני, עשינו טחינה ותירס. לקחנו טחינה, תירס מקוצת שימורים עם המים, קצת קורקום ומלח. זה טוב לטוסטים, זה טוב לדרסים לסלט. תיקחו את הטחינה, שימו שמן זית, תערבבו, תשימו סלט חסה, אמריקה. יש מישהו ששואל אם אפשר לשים במקום אננס, יש מישהו שאלרגי לאננס, ולשים פרי אחר במקום אננס. פרי אחר? במקום אננס. מה שהוא אוהב כל. אם הוא אלרגי, אז אני לא יודע את זה, מה שאתה אוהב, אתה יכול לשים במקום אננס. אז אין בעיה. והדבר השלישי שעשינו, זה את הסלט, בואו תראו כאן, את הסלט אבוקדו היפני, שפשוט לקחנו קצת חומץ וסוכר, אימסנו את הסוכר בחומץ, הרבבנו עם ג'ינג'ר, בצל, סויה, שמן סומסום וצ'ילי חריף. אני שמתי סריצ'ה, אבל אפשר כל דבר אחר. עכשיו תראו מה נעשה. נגמור את האור, ואז נלך לסלט מלפפונים שלנו, שהוא שוס מטורף, וזה בכלל, אתם תצאו להיות על בנקוק ולא על טורקים. אז בואו נגמור את האור. וכאן מה שאני רוצה להגיד לכם, בדרך כלל בגלל כשרות ותמם, היינו גומרים את המנה ככה, ומתחילים לשים אותה בצלחת, אוקיי? אני רוצה לתת לכם, אם מי שאוהב, אתם יכולים לגמור את המנה בגלל כשרות, אז אני לא יודע, טיפה חימה. מי שכן אוכל כשר יכול לשים קוקוס, טיפה קוקוס. אני לא שם, תראו, מעט מאוד חימה, אני שם מעט מאוד חימה, זה רק נותן לזה קרימיות כזאת שבכלל, כולם יקנו בכם, שאתם תכינו את הארוחה, אני פשוט ממיס את החימה, וזהו. ונגמר המנה, אתם יכולים לטעום ולהגיד לי מה דעתכם, מי שרוצה יכול להוסיף עוד ברביקי, עוד אננס, ואמרתי, מי שקשר, אז אפשר לאכול את זה עם, עם חלב קוקוס, לגמור את זה, ממש, שתי כפות חלב קוקוס. אז בואו נגמור את המנה הזאת, ואז אנחנו נמשיך לרגש אתכם בעוד הרבה מנות וטריקים. ניקח צלחת, עכשיו עבודתי איתי, צלחת. אני אקח אורז, בסדר? אורז, בגלל שזה, אני רוצה לראות לכם, אבל בואו נתראה לנו את האורז הזה. את האורז הזה, דרך אגב, הכנו היום, כאן בצהריים, המשפחה, כי זה אורז עם תירס. תחנתי תירס, ועשיתי אורז עם תירס. אז רק מי שרוצה, לדעת למה הוא צהוב, כי הוא מתירס. אני אקח אורז קצת, ותכף אני אספר לכם עוד כמה דברים. אוקיי, נעשה את זה הכי, הכי תאילנדי, הכי ביזנס קלאס. בסדר? אני מדבר על מכזה עוף שני, מכזה עוף דאטית או שני. מה שרוצים, אין בעיה, זה כל כך מהר מתבשל, אפשר לעשות מכזה עוף, אפשר לעשות איזה שאתם רוצים. איזה, כי תוך שנייה מתבשל, תראו, הנה כל האננס בזה. אני אקח טיפה, אבא, עכשיו אתה בוא כצלם האוכל של המשפחה. כן, אני אתן עוד דברים מדויקים למי שלא הספיק, אבל הכי כן זה קצת פרילנסר, תשימו, תתקנו עם ברביקיו, עם אננס, תראו איזה יופי, יש לנו את האוף עם האננס, אני אשים עוד טיפה אוף, בסדר? שיהיה לנו... זה בסדר, זה עוד אחרי זה, יש לנו עכשיו את מונדי שהוא נורא אהב זה, אני אשים קצת טיפה, צ'ילי? אני נורא את זה גם בעצם, זה יותר לתמונה ככה, לצבע, כמו, אתם זוכרים בתמם, היינו שמים טיפה שווית ירוקה וזה, אז היום אני אשים קצת פטורי או בצל ירוק, אפשר לשים בצל ירוק, ויש לנו מנה של האוף שלנו, של הביזנס קלאס, הוא מצטרף לאבוקדו ולזה, אני אזיז אותו הנה, הוא מצטרף לאבוקדו, עכשיו אנחנו כבר, יש לנו את אירופה, יש לנו את טוקיו, תחינה טירה שהיה אמור לעלות בסנדוויצ'ים, ועכשיו בואו נעבור לתאילנד. בסדר? תעשו עם הידיים, כן, לא, ממשיכים? לתאילנד, למנה, סלט מלפפונים מבנקוק, היינו אמורים באמת לעלות מזה כבר, אני זוכרת 12 לפברואר, אז אני מצטער שזה לא עלה, אבל האמת תם, מירה אמרה שהיא חייבת שקודם כל לתיילים יהיה את האוכל של הצוות, אז עצרנו את בנקוק, אבל בבנקוק נתנים לי אוכל, להמשיך? כן.
כן? שואלים על האורז תירס. על האורז תירס, אחרי זה אני אספר לכם, מה שעשינו בסך הכל אני מתאגן תירס, קנחי תירס, אני נורא אוהב לקחת, לשים אותם בתוך התהליך של האורז, כמה קלחים של תירס, ותראו איזה טעם יוצא, פשוט נהדר. לשים קלחים תוך כדי שמשלים את האורז, אחרי זה אפשר גם לאכול את הקלחים האלה ביחד. אבל זה אני אתן לכם עוד מתכון ועוד דברים. אני רוצה לעבור איתכם לבנקוק, בסדר? וזה אחד הדברים הכי כיפים, זה בואו נעשה ביחד. עוד מקומות חינה תירס, בסדר? אז אני אגיד את זה, ועד נבוא סלט מלפפונים, ועד אני אחזור על הדברים עוד פעם. חינה תירס, כמה שתחינה תירס שתשימו, תבחרו. כוס, חצי כוס. שליש מזה תחינה, התירס עם המים, אותו כמות, קורקום קצת, מלח לפי טעם קצת, וזהו, תערבבו את הכל, אבא תראה את זה, תשימו את זה אחרי זה עם איזה פלפל ושמיר, ויאללה... יאללה, זה דבס, פשוט לקחת. אז אוקיי, אז עכשיו אתם רוצים, אני יכול לספר, אז רגע, אז מה שנעשה עכשיו, אני אספר לכם עוד איזה סיפור אחד, ואז, אוקיי, כדי לקנות זמן למי שלא הצליח לעבוד איתי, חינה תירה זה נורא קל, אני יודע, אם יש לך את המכשירים, אז הכל נורא מהר. אבל בגלל שאמרו לי שאתם כל כך מתרגשים גם לדבר אחד עם השני עוד, אז אני רוצה להשאיר לכם זמן עוד להיום, לחוויות ומתכונים, ונכנסתי לפורום שלכם וראיתי שיש לכם אתגר הטונה. מישהו היום פתח קופסת טונה ואמר מה שאתם עם טונה. אחד מהדברים, רק דרך אגב זה סתם אני מספר, אנחנו לוקחים טונה, אומנם צייר, אבל יש גם קופסת שימורים, תמחו עם אבוקדו וקצת גבינה, עוד פעם קשות, אבל לא נורא, אז בלי גבינה, ואתם יכולים לעשות כדורים ולעשות איזה טמפורות, כמו שניצלים כאלה, לטבול אותם, וזה יוצא the best, באמת יוצא the best. אז זה סתם, זה אתגר הטונה שהיום אתגרתם באתר שלכם. אז דרך אגב, אני רוצה להגיד, אני לא הרבה ברשתות חברתיות, אבל אם יש לכם תמיד כל שאלה, אני אשף לכם מעכשיו אין פורבר. אז אם כל דבר, אתם תמיד יכולים לפנות אליי, ואני אשמח לתת לכם דברים ורעיונות, ולבשל איתכם, גם בבידוד וגם לא בבידוד, אני אשמח לעשות איתכם. תמיד להיות שם בשבילכם ולרגש אתכם בכל דבר שאתם צריכים. שואלים, איך אפשר לתת עוד קצת עומק לרוטב של האור? עומק, זה בסך הכל כמות של ה... ששואלים עליו, זה תראו שיש מספיק ברביקיו, האננס והקפה שחור. הברביקיו והאננס זה השוס כאן. הקפה שחור נותן פשוט את המרקם החרוך הזה, קצת המאושן שאנחנו מחפשים. לכמות שאני שמתי, שמתי כוס מים של אננס, שתי כאלה רצות, אנחנו יכולים לשים גם אננס, רגע, אתם יודעים איזה מזל שעשו אותי, לשים גם אננס שיהיה לנו, בסדר רבה, עכשיו תראה את זה יותר לפה. וזה רק לשים עוד ברביקיו, אננס, לצמצם את זה, אני שם חמאה, כמו שאמרתי, לא צריך לא מלח, לא פלפל, וזה פשוט יוצא דבס, אנחנו אכלנו עוד כמה פעמים כבר כאן בבידוד, אוקיי? תראו את הצבע פשוט, תסתכל על הצבע שזה פשוט מצמצם את זה. אוקיי? עכשיו, קניתי לכם זמן, אנחנו עוברים לבנקוק. בנקוק, אחד מהדברים, סלט מלפפונים של שנייה במחבד, אוקיי? מה שצריך זה להגן מלפפונים ירוקים, אני אקח בערך 3-4 מלפפונים ירוקים. אני מכין רוטב סויה או יש רוטב צמחוני, אויסטר. למי שיש אויסטר בבית או רוטב צדפות, פטריות. מי שלא יודע זה רוטב... להקפצה וזה, אז מי שיש לו את זה, זה יותר טוב, מי שאין יכול לעשות עם סויה, או מי שרוצה יכול לעשות את זה עם רוטב טאי צ'ילי סוס. בסדר? טאי צ'ילי סוס, תדעים חמוץ מתוק, בטח יש לכל אחד, אוקיי? זה שני הדברים. עכשיו נגיד, אין, לא את זה, לא את זה, לא את זה, אפשר גם לעשות את זה ממרק עוף. אני אראה לכם את העניין הרוטב, אתם יכולים לבחור מה אתם רוצים, אז בגלל זה אפילו אמרתי מרק עוף, אם נשאר לכם טיפה מרק מיום לפני, אנחנו נחפיץ אותם עם המלפפונים הירוקים, אנחנו נאכל את זה עם שקדים ונאנה תכף, ואז תראו את המרקם. שואלים את פיסוס פחות, יש לי כאן גם את זה, אבל פיסוס פחות, יותר, כי אני אגיד לכם למה, אפשר לעשות, תדעי מה, מי שרוצה עם פיסוס בסדר, אבל עד אני חושב שאנחנו צריכים לשים שומן, כי בפיסוס אין הרבה שומן, אז צריך להוסיף לזה חמאה לכל זה, ואני רוצה לעשות את זה הכי אותנטי, וכמו שהיינו אמורים לאכול את זה במטוס. אוקיי? בואו תראו, לוקחים מלפפונים, חותכים אותם בצורה הכי לא סימטרית שיש, בסדר? הכי לא, הכי בלגן שאפשר, אוקיי? אני רוצה אותם ככה, כי אנחנו עושים, עם הקליפה, אוקיי?
משאירים אותם ככה, את קודם. לוקח עוד אחד. אני אגיע לזה, אני זורק. ו... קח אותו הנה. ויש לנו מלפפונים. ויקח אפילו עוד אחד. כדי אנחנו... זה בטוח, השכנים יוכלו פה. אוקיי. יש לנו מלפפונים ירוקים. זה אחד. דבר שני, שתי שיני שום. אנחנו, או אפילו שלוש, אני אפילו אוהב, פשוט טבעות כאלה, של שיני שום. אוקיי? למטוס, אני יודע שאז דיברנו על השום, אז אל תגלו, היה הרבה שום באוכל. הנה, אני אקח שלוש שיני שום. וזהו, אני מוכן להתחיל, ובואו תראו מה אנחנו עושים, ותראו איזה, איזה מהר ונחמד כל הסלט הזה. אוקיי? אני רגע אסדר כאן. מחבת, נדליק את האש, ונשים טיפונת שמן, מי שרוצה, זה נורא נחמד, אפשר לשים גם שמן קוקוס, בסדר? קצת שמן, ממש קצת שמן, ממש ממש מעט, ואני זורק רק את השום פנימה. בסדר? בסדר? רק את השום, זורק פנימה, ונותן לזה להתחיל, זה, נותן לזה להתחיל לקבל את הטעם, שיהיה את ה... כמו שאמרתי לכם, אצלנו הרי הגז הזאת שנייה יגיע לזה. אין לי כאן את מעבדת תמם, אוקיי? ברגע שהשום מתחיל לקבל את הקריספיות הזאת, קצת את הטעם, אז אני שם את הרוטב. אז תהיו מוכנים עם הרוטב, אני לוקח את זה, בוא נעשה עם סויה, בסדר? אני אעשה את זה עם סויה, או אויסטר, או צ'ילי מתוק, אתם זוכרים? אם לא, תעשו את זה גם עם מרק. מרק שאתם אוהבים, שהוא טעים לכם, בסדר? כל מרק שהוא טעים, תעשו את זה ביחד. עכשיו, וזה, אתם רואים, זה סלט עם תקציב גדול שעשינו בגלל, וזה, זה אחד הדברים היותר כיפים, פשוט, ניקח את זה, אוקיי? נתגנים את השום, ניתן לזה, אני רק מחכה עוד טיפה, שזה יהיה ממש ממש רותח המחבת. בסדר? ו... אוקיי, עכשיו תראו מה זה. בריאה שזה רותח, המחבת, ניתן לשום, אתם רואים, הוא מבעבע, אתה יכול להתקרב את זה, שהוא כבר מבעבע, ממש איזה. אז אני שם את הרוטב סויה, תראו, בריאה שזה, אני שם את הרוטב שזה. שממש, הכל, תראו, שהוא יקבל קרמל, אתה רואה? שהוא יקבל קרמל כזה. אוקיי, הרוטב סויה. אני שם, לא שמתי הרבה, אני שם טיפון את אויסטר, שאני נורא אהב את זה. בסדר? אם יש לכם זה פשוט אדיר. תנו לו לטיפה להישרף לרוטב. טיפה להישרף, תנו לו להיות כמו קרמל כזה, או הרוטב צ'ילי ששמתם. שום והרוטב. ממש עד שהוא כמעט, הוא לא נשרף, אבל הוא מקבל כזה אחידות. אתם רואים, הוא כבר לא נוזל, הוא פשוט הופך להיות סניגי. אוקיי? ואז אני שם את כל המלפפונים הירוקים. אוקיי? וזהו. אני שם, אני אראה לכם כמו שעשיתם, תראו את התישארו ככה אתן על התמונה, אני שם טיפה שמן סומסום, אני לא רואה, זה פשוט היינו שמים בזה, ממש קצת שמן, כפית, כפית של זה, והסלט מלפפונים שלנו מוכן. אחד הסלטים היותר כיפים, ועכשיו בואו נרכיב אותו, נכבה את האש, בואו תראו. זה... אוקיי, תראו כאן, נשים את הסלט מלפפונים, אתה יכול להתקרב עם התמונה. אוקיי, סלט מלפפונים מוקפץ, ומה שאני עושה, פשוט, קווי, אני לוקח שקדים לבנים, שם אותם מיד. שואלים מה הוספת בסוף אחלה או סויה? לא, שמתי, אחרי הסויה, שמן סומסום. שמן סומסום, איזה רוטב, אני שמתי היום אויסטר וזה, אויסטר וסויה, רק להראות לכם את הדוגמה. אני אקח קצת עלי ננה, תהיה, כמה עלים של ננה, על המלפפונים, זה מוסיף כל כך, זה ננה מהגינה, כמו שאתם רואים, בסדר? שואלים רוטב צ'ילי וסויה או בינקום? לא, אחד מהרוטבים לבחור, או צ'ילי או סויה, צריך לבחור את הרוטב, או צ'ילי או סויה, או תאי צ'ילי, אחד מאלה, כמו שהראיתי לכם. שואלים כמה סויה שם? אני שמתי בערך... שלוש כפות, לא יותר מזה. שלוש, ארבע כפות. תראו את התוצאה של זה. תראו את התוצאה שזה כמו קרמל של מלפפונים. זה באמת הבס. זה יוצא, תראו, על המלפפון,
זה מחזיק, המלפון עדיין קראנץ' וזה, ביחד, והשילוב של זה הוא מדהים, ככה את המלפפון, שהוא עדיין קצת חמים עם הרוטב. שים שקדים שיהיה קראנץ', אם אתם רוצים לאכול גם טיפה סומסום, ממש להיות אסיאטים, בסדר? ונאנה טריה, לא לבשל אותה, נאנה טריה, זה אחד הסלטים היותר כיפים. אוקיי? אז בואו תראו כבר מה יש לנו פה. יש לנו את העוף, אתה תעשה סיבוב, עוף, הכל ביחד. ועכשיו, עכשיו אם יש איזה משהו לכתוב, אז תגידו לי, כולם עוד איתנו או שכולם עזבו אותנו? אה? אוקיי. מה? אוקיי. אז עכשיו, אם אתם עוד איתנו, אחד מהדברים, אני רגע רק חוזר את זה מהר. דיברתם על עומק לברביקי הזה, מספיק ברביקי בענת. ובצעת מלפפונים הזה, אני אומר לכם, תשאירו אותו אפילו במקרר, יום למחרת אפילו יותר טעים. כי ההקפצה של שנייה, נורא מהירה, של השום והמלפפונים, פשוט, הללויה, באמת, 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 באמת. ועוד דבר שאת תגיד על התחינה, כי דיברנו, אני נורא אוהב כל הזמן להכניס עוד רעיונות בתחינה. ואחד מהדברים זה גם אנחנו לוקחים מים של הגבינה המלוכה, עם תחינה וקצת אבוקדו. יהיה לכם קרם מדהים לשים את זה, מים של הגבינה המלוכה עם קצת אבוקדו ותחינה, ואתם טוחנים את זה ביחד, ואני נותן גם דרסינג לסלט, דרסינג אבוקדו לסלט, הוא פשוט מדהים. אז זהו, כל זה עשיתי, כי אני רוצה לעבור לדבר הבא, אלא אם כן יש שאלות, על איך אנחנו עושים את החביתה החדשה של הביזנס קלאס. לפני שאנחנו נעבור, אתם יודעים מה, בואו נעשה שייק רגע, שנוכל לשתות. אתם יודעים מה, נעשה שייק, זה בסדר מבחינתכם, או אני אתחכות לידיים? אוקיי, לא, אני לא שומע, לא רואה, אז אני רק מחכה לידיים ולאישור ממכם. אז בואו נעשה שייק, אני לא יודע איך קוראים לזה, אתונה, בוקרסט, והיה עוד מדינה, עוד עיר, שביזנס קצר, צריך לרגש, ועשינו פלטה פעם אחת, אבל אחרי זה שינינו אותה עכשיו, ועשינו מיצים טריים. אז לקחנו את אחד המיצים, כמובן שזה עוד לא, אבל זה יהיה שם? זה יהיה בסוף. סוף יהיה גם? זה בס, אז אני... ושואלים אם אתה יכול לגלות, אתה תתחיל הפלפלים של ארוחת הבוקר. בטח, תתחיל הפלפלים למשל. היינו שמים את הפלפלים כלואים, הייתי קולה פלפלים, עם שום, טימים, כלים, תנו לך טעם של הפלפל הכי טעים שאתם רוצים בעולם, שום, טימים, שמנו, אפילו שמנו בזה, אם אני זוכר, אני הייתי שם, אבל אסור בגלל, אסור בוטנים, אבל טיפה חימת בוטנים על פלפלים שצולים בתנור, אם תשימו טיפה חימת בוטנים, אונצ'י מאמה, באמת זה בלס. ואחרי זה את הפלפלים היינו טוחנים עם התחינה, וזהו, לאמיצים תשימו איזה קאפ של אמבה, זה בכלל יותר טוב, הפלפלים, האמבה והתחינה, אז זה מהעדה, אני חצי... אני קודם כל, אני חצי עיראקי, חצי נאצי, פולני, כאילו, אני צריך זה, לא, כאילו, חצי גרמני, אז יש לי, יש הרבה שלי זה, הוא הצד עיראקי, אז הרמבו היא משם. ואיזה קיבוץ? אני בגליל העליון, אני מקיבוץ המייד, אז מי שרוצה לבוא לכנרת, לחצבני, ומותר לברוח מהבידוד, אז אני אקח אותו. אוקיי. שואלים את כמה מוצאת הדייסה, שמנות הצוות בריאות החדשה, שזה מושלם. הדיסה, רעיון שלה, אז אני אעדר, יודעים מה, בוא נעשה משהו אחר. אני אגמור את הקוקטייל הזה, לא קוקטייל. אם אתם רוצים, תשימו אלכוהול. תשימו, אוקיי? אני אעשה את זה בלי אלכוהול, אתם יכולים לשים אלכוהול, ותתחילו מסיבה, תעשו דיספאץ' עכשיו, אוקיי? אז עכשיו, על מה שאני עושה, לקחתי מיץ קלמנטינו, אני אקח כאן, אני אחתוך. רגע, ו... ניקח את זה, קלמנטינות יש מלא, ואם לא, אז אני יכול להגיד לכם על איזה עצים זה יגדל, אוקיי? אני לא יודע אם יש שכנים שלי, ניקח טיפה מיץ קלמנטינה, או תפוז, אוקיי? אוקיי, עוד איזה אחד. עכשיו, בגלל שידעתי שאתם אלעל ואתם הכי מהירים בעולם, אז הכנתי מראש כדי לא להכיר אתכם, אז אני מחבר את... המיץ קלמנטינה, קצת, אותו כמות מיץ גזר, שחדתי מיץ גזר. אם אין לכם מיץ גזר, ועכשיו זה עונה אדירה של פסיפלורה, גם אפשר לשים, של תפוז ופסיפלורה, לקחנו גזר, חלב קוקוס, יש לי כאן חלב קוקוס, זה חלב קוקוס שאנחנו שומרים אחרי שאנחנו קונים בליטרים, קצת, בערך שתי כפות, ממש קצת, לא הרבה,
חלב קוקוס, ומי שרוצה, אתם יכולים לשים, מי, אני לקחתי היום מים, אימסתי עם טיפה וניל, אוקיי? מי שרוצה, אני שם טיפה, אתם יכולים לשים את זה, אני לקחתי מים וניל, לא חלבים, מי שרוצה להמתיק יכול מי סוכר גם, או יכול לשים דבש, אבל זה כבר לא בבריאות, ואז מזון בצדה לא כל כך שמחים עם זה, אז תראו מה אני אשים, אני שם טיפה טימין, או טימין, או ננה, או מרווה, כל דבר יהיה טוב בתוך הקוקטייל הזה, אז אני, אתם יודעים מה, אני אקח טיפה ננה, קצת ננה, וקצת טימין, אוקיי? ממש ככה, אחרי זה אנחנו מסנן, לא יהיה זה, כמה עלים של טימין, וזהו. נערבב את הכל ביחד. נערבב את הכל, לא צריך לשקשק, הרי, פשוט עד שהחלב קוקוס. הריח של הטימין הוא מדהים. הטימין עם הננה, יקבל את כל הטעם, בסדר? עכשיו, מי שעושה אלכוהול, יכול להוסיף עכשיו אלכוהול, כי אני, כמו שאני מכיר אתכם, אתם אוהבים אלכוהול, דיילי אלאל, אני ראיתי שאתם מחתים, אז אתם באמת עובדים במסיבות וליהנות, על זה אני מעריץ אתכם. ניקח כוס. קרח. אוקיי? יכול לצלם את המקרר שלך, אבא. יכול, אבא שלא... ועכשיו, נשים את המיץ, את הקלמנטינות עם הקוקוס והגזר, בתוך זה. לא צריך להכניס את העלים. אוקיי? ואני מת על מרווה. אז אני שם קצת מרווה רק לטעם, קצת שיהיה לנו מרווה לטעם, ויש לנו, הללויה, יש לנו שייקם, נעקה פה, ויש לנו שייק באמת מגניב, באמת כיפי של, ואתם יכולים לשחק עם זה, אתם יכולים לשים תפוח וג'ינג'ר, אתם יכולים לשים כל דבר שאתם רוצים, אז יש לנו כבר שייק פה, תסתכלו כבר כל מה שעשינו, צ'יק צ'אק, ועכשיו, מה שנשאר זה, אם אתם רוצים, תסמנו לי, או זה, אם זה לא יותר מדי זמן משלכם, איך את הפטנט של החביתה. אם תרצו לעשה, אם תרצו, אני יכול לספר. רוצים? רוצים? אוקיי. אחד מהדברים של החביתה, של השנים, זה איך לפתח חביתה בלי לשים כלום בה, אבל שהיא תהיה טעימה, ושהיא תישאר מישהי. והדבר שאני גיליתי, את האמת, אני הייתי במטבחים של חי, של חברת תעופה אחרת, שאנחנו לא אוהבים אותה, וראיתי שזה טריק, שאם אתה לוקח את הביצים, ונעשה את זה עכשיו, אם אתה לוקח ביצים, ואתה לא תוכן, אתה מערבב שייק, לא וויסק, אתה מקשקש אותם, ביחד עם מיונז, כי מיונז זה שמן בביצה, שזה מה שיש לנו במחבת, שמן בביצה. 25% מיונז מהכמות הביצים, אתה משקשק, תשימו מלח, פיל במה שאתם רוצים, היא תישאר חנופי גדולתי, היא תישאר אהבה עסיסית, ואתם יכולים להסחיס מה שאתם רוצים אחרי זה, ואני מבטיח לכם שזה המקושקש של החביתה, באמת הכי דבר שיש, אתם יכולים לפתח את זה למה שאתם רוצים. וזה הסוד, נעשה את זה ביחד, בסדר? נעשה ביחד את זה. לפני מישהו רוצה להכין את האורז תירס, שיהיה מוכן לפה, אם אתה מוכן לתת הסבר קצר. וואו, האורז תירס, אז אני אתן לזה שיהיה מוכן. קודם כל, אם הוא גר ליד המיין, מי שרוצה את האורז תירס, אני מוכן, יש לנו כאן סיר גדול, אז יחסוך את הזמן. אבל מי שרוצה להכין אורז תירס, אני לקחתי תירס, תחנו אותו בבלנדר, עם קצת בצל, שום, עושים עם אורז בשמן, כמה אורז שונים, שתי כוסות נגיד, אתם יכולים לשים איזה טעמים, אם אתם רוצים רסל חנות, פפריקה, איזה דברים שאתם אוהבים, אני לא אוהב הרבה דילון, מלח פלפל, שתי כוסות אורז, 4 כוסות מים, וקצת שמן סומסום. שמתי עם בזה, והרתחתי את הכל, כמובן, ב-20 דקות, רגיל, אבל אני רוצה לתת לכם דווקא טיפ לאורז שאנחנו עושים במסעדות, במסעדות יש אג פרייד רייד, והאורז לא נדבק, אתם מכירים את זה שהאורז, כמו כאן נגיד שהוא מייתר, הוא נדבק. מה שעושים כדי שהאורז לא ידבק, הטריק הוא להרתיח מים כמו לפסטה, פשוט להרתיח כמות, נגיד סתם, סיר מלא מים, כמו שהם עושים לפסטה, שהמים רותחים, רק כשהם רותחים, סוחטים לימון. הלימון, האסיד הזה של לימון רק בבועות, אז אתם אחרי זה שמים אורז, לא משנה כמה אורז, כמו פסטה, אתם מבשלים אותו ברתיחה עם המים עם הלימון, ו
והם מסננים אחרי 8 דקות. 8 דקות האורז מוכן. זה הטריק איך לעשות את זה מהר, במסעדות שנתקעים מהם את הסרוויס, ואין אורז, לא מחכים 40 דקות. פשוט מרתיחים מים, רותחים, שמים את הלימון שרק ברתיחה, את האורז מערבבים ביחד, מסננים, ואז אם זה אורז קוקוס, אפשר לשים חלב קוקוס לתוך זה, אם זה אורז תבלינים, נוסיף את התבלינים אחר כך, ואם לא, לוקחים את האורז ומקפיצים עם ביצה ומה, עושים אג פרייד רייז. אני באמת לא ביג פן של אורז אחד, יסמין או בסמטי, אני אוהב את הכל, באמת, אני לא יודע, אבל הבסמטי, אני יותר אוהב איתו להקפצות במחבד, כי יש לו קצת יותר עמלן, אז אני יותר קל לי לעבוד איתו במסעדות, אבל באמת, אני חושב שכל אורז נותן את התוצאה בבסמטי היסמין. אוקיי, נעשה חביתה, כי, אז יש לנו כמה טוקיו, תאילנד, סופיה, ארוחת בוקר, ומה עוד היה לנו? בביזנס, לאירופה. אני אקח ביצים, אני אקח 4 ביצים, אוקיי? ופשוט נכניס אותם אלה. 1, 2, 3, 4, עכשיו כבר יש ביצים. ואם לא, אז בברם יש מלא ביצים. אם יש לכם בעיות עם ביצים, אתם יכולים לבוא לקיבוץ ברם, אל תגידו שתפרד לכם. יש שם כמויות ביצים, כל חבר משק יכול לקבל 30 ביצים ליום, אז הם יחלקו אתכם. ולקח מיונז, ניקח 25%, אתם זוכרים? זה בערך כאילו ביצה אחת, בסדר? זה ביצה כמו הזה. זה 25%. נערבב את הכל ביחד. אם יש לכם זה, אני עושה את זה בכוונה רגע ליד שאת זה. ונערבבים, כמה שתערבבו יותר טוב, זה שהמיונז הכל, פשוט הכל ינמס בפנים, כאילו, יהיה אותו אחי, אותו מרקם אחי. אוקיי, באמת זה החביתה הכי טעימה, באמת, באמת, באמת. אז הם יש לכם חביתה גם לאכול, וגם לסושי, זה החביתה באמת הכי טובה, הם גם עושים את זה ביפן. אוקיי, הרבבנו הכל. עכשיו, אני אעשה את זה עם מלח ופלפל, רק שתראו איך זה מתרומם, אבל מי שרוצה יכול להוסיף פסטו, יכול להוסיף עירית קצוצה לתוך זה, באלעל נורא אוהבים לשים את העירית, תמיד אני בתמם, נורא תמיד אמרו לי עירית, עירית, עירית. אז זה אחד הדברים שירשתי מהקודמים, שביקשו עירית. אני חושב שצריך לשים את זה אחרי, זה לא בתוך הבישול. ובואו נלך למחבת, ניקח מחבת. אני רק שם מלח ופלפל בחביתה, בסדר? אני אקח מחבת חמה, בינתיים אני אדליק. רק מלח ופלפל נשים. אוקיי, קצת מלח. אוקיי, דרך אגב אפשר לשים קצת סומסום בחביתה. זה גם נורא נחמד. לשים סומסום, אפשר גם שקדים, ממה שיש לנו פה, כל הדברים. אוקיי? אני שם קצת פלפל שחור. אוקיי? ודרך אגב, אמא שלי יושבת, אני אספר לכם איך התקבלתי בינתיים שהמחבת מתחמם. כשאני הייתי בבית ספר, הגענו עד כיתה ט', לא הייתי, רכתי לבננות. ואחרי שהייתי בצבא, עשיתי 5 שנים, שבצבא רציתי לדעת, אז אמא שלי רצה שאני ללמוד בישול, היא זאתי שדחפה את זה. עכשיו, צריך, יש לי 2 סיפורים, זה איך שהתקבלתי לשם, אחד, צריך 12 שעות לימוד, ושתיים, צריך ניסיון גם. עכשיו, את הניסיון, הקיבוץ תורה עבדתי, אז הם נתנו שאני השף שלה מיד, אבל לא כתבנו קיבוץ, שאני השף שגם ארוחת בוקר תורה וערב, 500 איש באים לאכול פה, אז אני השף שלה מיד, הכל הם התגייסו לאווירה, אז זה האחד דברים שאני חייב לקיבוץ. אבל הכי יפה זה שהייתי צריך תעודת בגרות, לא בגרות, 12 שעות לימוד, ואין לי, אז הלכתי לבקש, לרשום את זה בכפר בלום, את הבחורה, תור השרייבר, את זוכרת אותה אימא. אז היא אמרה לי שהיא לא יכולה לתת לי, שזה שקר, אבל היא יכולה לתת לי את השנים שלי לפי שנים מבריאות, ועד את השנה, וזה כל שנה פעמיים, אז יש לי 16 שנות לימוד. אבל אז ככה, לפי זה, קיבלו אותי לפרים. אז ככה, אז פשוט אימא שלי כאן עכשיו קוראת השאלות, אבל זה הרבה מזכותה. שאני במטבח ועושה מזה קריירה, אבל רק סיפה לי לומר שקיבוץ עדה לי להתכבד בלי 12 שעות לימוד. טוב, יאללה, בואו. לא, זה לא אבקה, זה במטוס נוזל ביצים.
היה אבקה לאקונומי, האקונומי זה היה אבקה, כמו שאני חושב, לא נגענו בזה עדיין, אני אז רציתי, התחלנו קצת ג'חנון, זה ירד, אני לא יודעת אם זוכים, אבל רצינו קצת, היה סיפור לחילות שווקים ישראלים, פעם שמחנה יהודה, אחת בוקר, פעם אחת, התחלנו עם הקרן התימנית, הג'חנון, אבל החלום היה שיהיה פריקסה, שיהיה שוק מבאר שבע, שוק מקרית שמונה, כל פעם באחת בוקר, באירופה, בחלבי, לתת משהו משוק אחר בעולם, ולעבור גם לאריזות איזה, עוד נגיע, אל תדאגו, הקורונה תכף נגמרת, והכל יהיה דבסט. טוב, יאללה, בואו תראו את החביתה, הדלקתי את המחמת, שמן, אוקיי? מחמת, שמן, ובגלל ששמתי את המיונז, אוקיי? אני ארבה את זה עוד טיפה, אני שם את הביתה, תראו כמה אוורירית היא תהיה, בסדר? כאן יש כאן ארבע ביצים, בסדר, אני יודע, אבל רק זה רק כתבנה. ארבע שניות. אני רוצה להראות לכם עוד איזה... ככה, נעשה זה. אוקיי, שמנו את החביתה. אחד מהדברים במסעדות, תמיד אוהבים, אנחנו לוקחים את החביתה לאמצע. אחד, תמיד ארבע פינות. אוקיי? ארבע פינות. ואז מכניסים עוד אוויר לתוך זה. אתם רואים? זה עולה עוד יותר. ואז עוד פעם מחכים רגע. ארבע פינות. ואז כבר יוצר עוד יותר, מעגל יותר זה. ככה אנחנו יוצרים גם את הנפח, אבל זה טריק אחר, זה לא קשור, זה לא עושים באלה אחד אחד, אל תדאגו, לא עושים ככה. עושים דווקא עם עובדות מדהים בתמם הבחורות. בואו נעשה עוד טיפה, כי אני רוצה לשמור על הצבע כמו שאתם רואים. נראה כאן. ותראו, תראו איך נשארת החביתה, תראו את ההתנפחות שלה, בגלל המיונז. תסתכלו רגע את כל ההתנפחות, אם אתם יכולים לתת לי, אני אראה לכם את זה. תן לי זה. גם? לא, אני צריך להוסיף אותם. אוקיי, תראו את הגובה, תראו את הגובה של החביתה. עכשיו, אפשר שנייה אחת להכניס את זה לתנור, מי שרוצה. אני אוהב להשאיר אותה טיפה שהיא מתחילה על הצלחת, היא כבר מוכנה, אני לא אופיר אותה. אם רוצים אפשר להפוך, בסדר? זהו. עכשיו תראו את הגובה שלה, אני אכניס אותה שנייה אחת, תראה, שנייה אחת לתנור, מי שרוצה יכול להכניס אותה שנייה אחת לתנור, תראו את הגובה של החביתה, זה הכל בגלל המנוצופח, היא אוורירית, אני מכניס אותה שנייה אחת, עכשיו אני אתן חביתה, הצלחת לחביתה, לא לקחנו. נכון? יש לנו צלחת אחרת, אימא. ניקח את זה. ועכשיו אני אוציא את זה, ממש שנייה, רק כדי שזה יקבל את הזה, את הגובה, זה יישאר, וזה פשוט מדהים, הם עושים מקושקשת, זה מגניב, הוא מתנפח, המקושקשת נראית הרבה יותר זה, ככה מגרה, והטעם באמת הוא טעים, לשים על ידי את החביתה, זה באמת יצא הרבה יותר טעים. עכשיו אני אוציא את זה מהתנור, אני שם, הנה, 200 מעלות, 200 מעלות שמתי, עכשיו בוא תראה לבוש. תראו איזה פשוט, היא נשארת ככה. הנה, אני סובב אותה. היא פשוט נשארת הרבה יותר תפוחה וגדולה. מי שרוצה עכשיו יכול לשים את הטעמים, זה היה הדבר הבא. אתם יכולים לשים בעצמכם, אתם יכולים לשים גם בצל ירוק, אפשר לקחת פסטו, למרוח עליו, בסדר? ולידו למרוח גם פלפל חריף, מעל הזה, ואני אקח קצת בצל ירוק. רגע. ניקח בצל ירוק, שיהיה פשוט כיף לאכול איתו. נשים בצל ירוק, יש ארבע רבעים של צנונית שלנו. וזה חביתת הביזנס של אלעל, שהיא באמת לא תעשה קאמבק לתוך כל הדבר הזה. ותראו איזה יופי, לא יורד החביתה, ירד מהאש, נשארת. פשוט כיף להשאיר את כל הביתית, כי המיונז עושה את כל ההבדל. אני אנסה רגע לעשות כאן סדר, ועכשיו, תראו כמה דברים, תראו כמה דברים עשינו. אוף אננס, קפה שחור, סלט אבוקדו, טחינת תירס, שייק,
אתם כבר בטח עם אלכוהול. סלט מלפפונים מוקפט, ואת החביתה, ביזנס קלאס, עשינו אותה, הכל ביחד. האמת, אין עוד דברים, אני כן דברתיים להישאר כאן, יש לאמא שלי המון דברים כאלה. אני רוצה אבל להגיד לכם עוד לפני שיהיה זה, שאני כל כך, כל כך באמת אוהב אתכם, באמת באמת אוהב אתכם, זה לא משהו שאני אומר, רינת, מירה, יכולת להגיד לכם את זה, הדיילים שגם הכרתי, אני באמת יש שם משפחים בכל דבר שאתם רוצים. אם תרצו לעשות עוד כאלה קורסים כאלה שנעשה, כדי לרומם קצת את המצב, אני אפשר לעשות לילדים, אם תרצו, נעשה בננה לוטי או דברים, כל רעיון שתרצו, אני כאן עד שסין יפתחו את הגבולות ואני יכול לחזור לשנחאי. אז כל מה שתרצו, אני כאן, וזה כן. ביקשו לעשות זום הבא עם קוראים בי, וביקשו את ה... אוקיי. אז... ביקשו את המתכון של האוף האסיאתי בביזנס. צ'אנגו, אוקיי, אז רגע. אז קודם כל אני רק רציתי להגיד לכם שבאמת אמיתי, אני מקווה שתגידי לפרט שתאשר, אם אפרט שומעת, תאשר עוד אנשים כדברים כותבים שהם רוצים להיכנס ולא מושלים, אז אם יצא לך. אבל מה שאתי להגיד, אם יש לכם עוד רעיונות, אתם צריכים משהו? 24/7, באמת אני זמין, באמת אתם יכולים לשאול כל דבר, ואני אשמח לשאול אתכם אפילו אונליין ככה ביחד, אתם תהיו בבית ואני אהיה פה, או בכל מקום אחר, ואני באמת ארגיש שאני אשף שלכם, האישי שלכם, כי אני באמת אוהב לכם, כי אתם חומר גלם, באמת הכי טוב שראיתי, ויש לי הרבה מסעדות בעולם, אז באמת התכוונתי את זה. אני חושב לבקש את כל עד עיסה. אז רגע, אז עכשיו רגע, אז לפני הכל, היה כמה דברים שזה. אחד, איך אנחנו עושים שיבולת שועל? קדימה, שיבולת שועל שיש לכם איזה פתיתי שיבולת שועל, שיש בבית, יש לכם כל מיני הוראות הכנה. אחד מהדברים שאנחנו עשינו, אומרים לכם לבשל את זה תוך כדי עם נוזל. אנחנו, הרעיינו להרתיח, אנחנו עשינו את זה עם קוקוס. עם מי קוקוס, לא חלב קוקוס, מי קוקוס, יש פחיות כאלה של מי קוקוס, מרתיחים את המי קוקוס, ברגע שהם רותחים, מכניסים את השיבולת לפי ההוראות יצרן, כי לא יודע, כל אחד, אתם יכולים להמתיק את זה אם אתם מותים, עם דבש, אתם יכולים להוסיף פירות יבשים, כל דבר. הרעיון הוא, אחרי שאתם מכניסים וזה מוכן, מקררים ואז מכניסים את האוכמניות, לא תוך כדי בישול. יוגורט יוכמניות, אנחנו בתמם, משנה, היינו מכניסים יוגורט אוכמניות, אחרי שזה קר. אז היה את הטעם של הקוקוס עם היוגורט אוכמניות, הכל ביחד, וזה היה בבס. לא עוד מצלם? כן, כי אבא מסתכל זה זה. אז מרתיחים את המי קוקוס, מבשלים את השיבולת שועל, ממתיקים, ממליחים. אם אתם ממתיקים, אם אתם יכולים עם סילן, אם אתם ממתיקים עם מלך, סוכר, אם לא, לא תכף להמתיק בגלל הקוקוס. כי זה מה שאנחנו עושים בתמם, אנחנו לא ממתיקים, אנחנו עושים את המי קוקוס. עכשיו, כשזה קר, להוסיף את הטעם. אתם יכולים לשים אננס, יוגורט אננס, יוגורט אוכמניות, כל טעם שאתם רוצים. לא מילטי אומנם, אבל כל דבר מזה אתם יכולים לעושים, וזה נהדר, ואתם יכולים גם בכלל יוגורט או שמנת, זה נורא טעים גם לשים שמנת מתוקה, שמנת, לא, בגביה, גביה שמנת, הטעם של הקוקוס עם השיבולת הוא גם נורא מגניב. זה אחד. הצ'ונגו, מה שאני אעשה, זה לקחתי מהמסעדה שלי, זה רוטב, שמה שאני אעשה, אני אתן את המתכון. זה רוטב נורא קר, כי עושים אותו מקארי תאילנדי, מכין קארי תאילנדי, חלב קוקוס, ג'ינג'ר, ואנחנו שמים בו רוטב פטריות ורוטב דגים. עכשיו, בגלל שבאלה, בגלל קשות עשו רוטב דגים, אז אני לקחתי את העצות, את המים של העצה, לקחנו העצות של סושי, השארנו אותם במים, זה נתן את הטעם של הים. בזיליקום, וזהו. עכשיו, אני אשלח את המתכון, הלא כשר, בסדר? נשלח אותו בקבוצה. מי שרוצה אותו כשר, תגידו לי, ואז אני אגיד לכם כמה להחליף את הרוטב דגים, לעצות, למים עם עצות, כי זה השינוי, צריכים מים עם מלח ועצות של סושי, מרתיחים הכל ביחד, את העצות הביתה, אין מה לעשות אתם, המים זה הערות הדגים הקשה מהטעם של הים, בסדר? אז עוד פעם, בטח תלכו לאכול עכשיו, ואני מקווה שאתה לכם גם טעים כמו שזה כאן, אני באמת, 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 היצירה לידכם היא החוויה אחת הגדולות. אז אני זמין לכל דבר, אם רוצים להגיד, אם אתם נשארים? מאוד נשאר. תודה. אתם יכולים להישאר עם אפרת עכשיו, ואפרת היא תוביל אתכם, אתם יכולים עכשיו לרחל וזה, ולהחליף מתכונים, כמו בקיבוץ עכשיו, זה הזמן להגיד מי הסדרן, מי לא. אני נורא גאה בחביתה הזאת, תראו איך היא עומדת כל הזמן בגלל המיונז, אז באמת תנסו את זה בבית, וזהו, אני אשלח תמונות, מתכונים, אני לא נעלם עוד לכלום, לשום מקום. ותודה לכם על ההזדמנות להיות חלק ממכם. באמת תודה. אתם באמת דבסת. אז אני עוד אשאיר כאן, עוד אצלם,
ואני אעשה unmute, שאתם יכולים לדבר, או אפרת יכולה לעשות את זה, את unmute.